ברוכים הבאים למופע הקוסמות של נאסר ופטימה. ונעבור למופע הקוסמות הראשון. הופה, יש לנו פה הקומקום, אבל עליי, הקומקום הזה גדול מדי. יצא לי חלוד, יש פה איזה תפוז. אני אהפוך את הקומקום הזה לקטן. ואיזה יופי! אתה רוצה איזה כוס? או אולי קצת קפה? שוקרן. תודה רבה. נעבור לקסם השני, פטימה. ובקסם השני יש פה סכין של שועית. הצלם, אפשר לעשות זום על שועית. רמז, אפשר לעשות זום. זום, נעביך. והשועית הזאת אי אפשר לאכול אותה. ככה, צריך לבשל. העזרה של המקליט. ופטימה. וזה מוכן! איזה טעים! אולי קצת תוכנית? מצוין! פשוט מעולה! לקסם הבא? ידיים נקיות, איזה קסם! ונעבור לקסם הבא שכולל... מה אתה עושה? איפה הצד? מה אתה עושה? סליחה! פטימה! סליחה! סבבה! פטימה! אתה רואה פטימה מה עושים? שמעצבנים? תאכלי השמשוי. זה טעים לך? זה טעים? יופי. ולקסם הבא אני צריך קצת דממה ושהכלב יעלם. כל כלב ביג'י הומו. ותראו קהל נכבד, מה חסר? צריך להוציא חתול מסל. אבל איפה הסל? סל! הנה יש סל. איזה יופי, הכל קוסמות מנעם להשתמש שמות. להג. תראו איזה סל יפה. אין כלום, שהצלם יראה שאין כלום, בסדר יפה, אבל הפלא ופלא כסף מנעם. תראו מה אני מוציא מהסל, מה שחבא, תראה איזה יופי אפשר לנפח. מה איזה יופי, ויעלה. איווה, טוב לחם. ולמופע הגדול מכולם, אני מוציא בעל חיים חי. תראו חבבה. הופה! תראו מה יש פה! אני רוצה להודות לעוזרת שלי, פטימה, שלא עשתה כלום, ולכל שאר הדברים שקרו סתם ככה, כי אני קוסם אמיתי, ולא היה פה שום טריק של טלפתיות או מצלמות. תודה רבה, ונתראה בקסם הבא. בקסם הבא אני צריך להביא לפה את פטימה. פטימה, פטימה, איזה יופי. פטימה, מה נשמע? הצד המלאכו. אוי! פטימה, היום אנחנו ננסה אותך לשתיים. שתיים? לא ארבע. שתיים? לא שש. שתיים? שתיים. תשכבי פה. איווה. תשכבי פה. נביא עצמי הקוסמות. מה, עכשיו אודרו? מה קרה? מה, עכשיו אודרו? מה, לא נעים? הכל בסדר? סליחה, קסם. משתמש במסור של הקוסמים. يا حجرموطة يا حجرموطة يا حجرموطة פטימה הנה ניסרנו אותה לשתיים פטימה מה קרה? תעזור לי, אהלן, סלאם, מה יהיה? פטימה נעלמה הלכה קוסמק אני עושה פה לפני המשטרה בה תסלם יא אבני